חושבים שאני עוזר. לא. אבל ראיתי כבר את השמיים. ראיתי את הלובן. ראיתי כבר שאני כבר נמשך למעלה זהו. וחזרתי. אשרי אשרי מי. רק לפני כחצי שנה נדמה היה לפועד, חבר הכנסת בנימין בן אליעזר, שהושפז אז בטיפול נמרץ נשימתי, שזהו, הוא נפרד מאיתנו. הפרופסורים שליוו אותי קראו לבני משפחתי והציעו להם ללכת ולהיפרד ממני, כי זה הלילה האחרון שלי. אתמול הגיע בן אליעזר לאירוע שערך האדמו"ר הרב יאשיהו פינטו לכבוד מה שהנוכחים לא היססו לכנות תחיית המתים של פואד. הנשימו אותי במשך שישה ימים. ביום החמישי הופיע הרב הצדיק פינטו, ישב ליד מיטתי ובכה. למחרת בבוקר התעוררתי. זו הייתה חגיגה מיוחדת. חרדים וחילונים, אנשי עסקים ובידור, גברים ונשים, התייצבו כולם לבקשת הרב פינטו. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לכולנו ברכה ושמחה, מזל. סיוע של האירוע היה סיום כתיבת ספר תורה לזכותו של בן אליעזר, אחד הפוליטיקאים האהובים בישראל. וכשהרב יאשיהו פינטו התפלל עליו והזיל עליו דמעות, זה לא היה סתם. זה בשביל שפואד הוא באמת איש אוהב ישראל אמיתי, שלחם במלחמות ישראל, ואנחנו כולנו מודים לקדוש ברוך הוא שזיכה אותנו לעמוד במקום הזה ולראות תחיית המתים ממש. כ-30 מבחירי הפוליטיקאים בישראל נכחו באירוע, ובהם יובל שטייניץ, אביגדור ליברמן, אמיר פרץ, ציפי לבני, שאול מופז, סילבן שלום, ישראל כץ, אלי ישי וגדעון עזרא, שזכה לתפילת בריאות מיוחדת. יש ברוך הוא יתן רבי גדעון הצדיק, בריאות, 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 הצדה, ברכה, מגיבורי עם ישראל, ותזכו לכל הטוב בעזרת השם. אמן! פואד, מרום מעמדו ומהפרספקטיבה המיוחדת שקנה לעצמו, קינח בתובנה משלו. לפעמים זה מצחיק, אתה עובד כל כך הרבה, אתה כמעט מת בשביל לדעת שאנשים אוהבים אותך. אבל היה כדאי. היה כדאי.